ערב טוב לכם ושבת שלום. בסופו של שבוע שבו עסקנו בעיקר בלחימה בצפון ובמגעים לשחרור חטופים מעזה, קיבלנו תזכורת כואבת לכך שהטרור מכה גם בלב הארץ. שני נרצחים וארבעה פצועים בפיגוע ירי בצומת רעם. המחבל תושב שועפט יצא מהרכב וירה לכל כיוון עד שחוסל בידי אזרח חמוש שהיה במקום. לפני כניסת שבת הותר לפרסום שם אחד משני הנרצחים בפיגוע, ישי גרטנר, בן 23, ממודיעין עילית, שלמד בקריית מלאכי. והבוקר הותר לפרסום שסמל ראשון נועם חבא, בן 21 מירושלים, לוחם בחטיבת הצנחנים, נפל בקרב בדרום רצועת עזה. יהי זכרם ברוך. מיד נהיה בראיון ראשון עם החטופה אביבה סיגל, שהעידה על תקיפות מיניות קשות שעברו אנשים בשבי ועדיין נלחמת כדי לשחרר את בעלה שנמצא בעזה. ובהמשך לוחמי הימם ששחררו את החטופים לואיס ופרננדו משחזרים בפעם הראשונה את מבצע החילוץ הדרמטי. אבל תחילה הסיפורים המרכזיים שלכם, הכתבים והפרשנים שלנו. אנחנו נתחיל איתך משה שטיינמץ עם הפיגוע הקטלני היום. כן, מאיה, המחבל ללא עבר פלילי, וזה שוב מחדד את אתגר המחבלים הבודדים שעומד בפני מערכת ביטחון ובמשטרה, אולי גם לקראת רמדאן, מזהים ניסיונות מחודשים של חמאס להציס ולחבר את מזרח ירושלים ואת ערביי ישראל למלחמה בעזה. סולימן מסווה, דגנץ ואייזנקוט באיום ראשון מפורש לפרק את קבינט המלחמה. נכון, זה קורה אתמול במהלך ישיבת קבינט המלחמה. ישיבת קבינט מלחמה ראשונה אחרי הפסגה בקהיר, וראשונה אחרי שנתניהו מקבל החלטות תוך מידור של גנץ ואייזנקוט. אתמול הם אומרים לו בצורה מפורשת, אם החלטות חשובות בעניין החטופים ימשיכו להתקבל בלעדינו, הפורום הזה הרי מיותר. מיד נביא עוד פרטים. רועי שרון, בינתיים הדרג המדיני לא מאשר פעולה צבאית ברפיח. כן, זה קשור גם ללחצים הבינלאומיים, גם ללחצים ממצרים, וגם לציפיות שאולי תהיה כאן עסקת חטופים בקרוב, אבל בשורה התחתונה, עם כל ההכרזות והאיומים והצהרות הפומביות, פעולה קרקעית ברפיח עדיין לא נראית בקרוב, בגלל שהדרג המדיני עוד לא אישר את התוכניות לצבא, ומהרגע שהדרג המדיני כן יאשר את התוכניות האלה, זה פרק זמן של בין שבועיים לשלושה, עד שזה יוצא לדרך. איליל, בינתיים מחלוקת בקבינט המלחמה, גם בסוגיה הזאת. נכון, שרואים מדבר על הדרג המדיני שלא יישאר פעולה ברפיח, גנץ ואייזנקוט חושבים שצריך לאשר פעולה ברפיח עכשיו, וכבר להתחיל לגייס מילואים לקראת פעולה שכזו. בינתיים ראש הממשלה נתניהו לא לוקח את הקבינט לכיוון הזה. מיד נרחיב בכל הכותרות האלה, אבל קודם כל התיעוד והקולות מהפיגוע הקשה שבצומת רם, בכתבה של אסף פוזיילוב. צירת פיגוע כרגע בצומת מסמיע, יש בו עוד מחבל. המחבל תושב שועפט במזרח ירושלים הגיע לצומת ברכב גנוב. מה יש שם? שתיים קשה מאוד, מחוצרים, כרגע נושמים. בוא רגע, קח את זה, תעשה לו סאקשן. המחבל נסע לנתיב הנגדי בכביש שמאחוריי, ליד תחנת הדלק שהתרוקנה רבע שעה לפני הפיגוע כי התחנה היא שומרת שבת. הוא הסיט את המבט וראה מהצד השני של הכביש את אותה תחנת אוטובוס מלאה באנשים, בחר אותה כמטרה, עשה יוטרן ברמזור שמאחוריי, סיבוב פרסה, וחנה ממש כאן ליד אותה תחנה, זה הרכב שלו, מרחק של כמה עשרות מטרים בודדים. מהרכב הזה הוא יצא כשבידו האקדח שלו, רץ לעבר אותה תחנת אוטובוס והתחיל לרסס כמויות גדולות מאוד של כדורים בכל מי שעמד בתחנה הזאת, וגם בנהגים שנהגו כאן על הכביש הזה. פשוט הערה לכל עבר, אני ממש הייתי מול הפרצוף שלו, אם הוא טיפה היה מסית את ה... יד שלו, גם אני לא הייתי פה עכשיו. זה המחבל. שני צעירים נרצחו ושישה אחרים נפצעו בפיגוע הירי הזה בצומת רעם היום בצהריים. הותר לפרסם שמו של אחד הנרצחים, ישי גרטנר ממודיעין עילית, בן 23, תלמיד ישיבת קריית מלאכי הסמוכה. נער בן 16 נורא ומצבו קשה מאוד, גבר כבן 65 במצב קשה, אישה כבת 60 וגבר כבן 52 במצב בינוני. זירה מורכבת מאוד, מספר נפגעים של ירי במצב קשה, מבצעים פעולות החייאה מתקדמות, עצירת דימומים ופינוי מהיר לבתי החולים הסמוכים. אזרח שמשרת כקצין במילואים פיקוד העורף היה כאן בדרך ברכב עם הבן שלו בן ה-15, שמע את היריות, הסתכל מהחלון והבין מיד שמדובר בפיגוע. הוא חנה את הרכב, אמר לבן שלו תישאר ואל תצא, יצא, קרא כאן כדי למצוא הגנה מאחורי עמוד התאורה הזה.
חבשתי כובע זיהוי, יצאתי עם אקדח, דרכתי אותו, קראתי ברך תחת מחסות, יריתי בו ממרחק של כ-50 מטר, מספר כדורים בצורה מבוקרת עד שהמחבל נפל. הפיגוע הזה מוכיח עוד פעם את התפיסה שנשק מציל חיים. אני ארחיב ואגדיל את המדיניות שלנו לאפשר לאזרחי ישראל להתחמש. הגברנו את הכוננות ברמה הארצית מבחינת כל האמצעים והיכולות, מרמת מסוקים, תגבור כוחות במקומות תומי קהל.